אז בסרטון של היום, אנחנו בעוד פרק חדש של אוטופיה, ומסתבר שיש מאפיה חדשה בעיר. או יותר נכון בחללית, כי עברנו עכשיו לחללית, וממש בקרוב אנחנו הולכים לטוס לחלל. אז בעצם אימו לי על מסעדה, וקראו די הרבה דברים. אז אני לא אכפור יותר מדי, רק אם אתם יכולים בבקשה לעשות לייק, סאב ולהפעיל את הפעמון, זה יעזור לי המון. וכן, תהנו מהסרטון. אוקיי, אז בוקר טוב לכולם. אז אנחנו בעוד פרק של אוטופיה, אנחנו בחללית, לא עבר יותר מדי זמן, ואנחנו פה במסעדה שלנו, אז אולי נצא לבחוץ ונראה מה יהיה היום ומה נעשה היום. אני חושב שאנחנו יכולים ל... או! מה? היי אילן! זה אימרי. היי אימרי. שלום חיים. אני רואה שיש לך פה מסעדה חמודה. מסתבר שהיא של אילן. זה לא שלך? לא, היא לא. אז לא, לא יש לך פאקים. היא כן שלי, לא, היא... פשוט... לא, חכה, מה אתה עושה? אני, זה המסעדה שלי, ואתה, אדוני, לא מתנהג ביושרה, וזה לא מקובל. למה יש לכם חליפות? אל תרביץ לי, זה מאוד לא... אוקיי, אוקיי, אז... זה מאוד לא עקון. ארשה לנו להציג אותנו, אנחנו הספרייה. כן, זה השם שם. אנחנו המאפיה הכי מסוכנת שיש. אתם מאפיה. יש לך בעיה? תוריד את זה, עזוב את זה. מה? אתה רואה? אמרתי לך שלא צריך להכניס אותה. את עובדת תחתיי? אני מגינה עליו. מה קורה פה? אני... אתם רואים להגיד עליו. אני אכנס למטבח עכשיו, כי אני לא... אני קצת... מאיימים עליו. אם יש לה... או, שיט. יופי. טוב. לא הבנתי, מה את חושבת שאת עושה? אנחנו מאיימים עליו כדי שייתן לנו כסף. כן. יופי. טוב. כנסי לארון, כנסי. היי לך. לא, אני לא פה. לא, תשאר איש. לא, אני... אני אומר ש... אתה אוהב את המסעדה שלך? כן, אני בניתי אותה, היא מאוד נחמדה, אבל... יופי. אז אתה יכול לתת לנו שתי דיימונד לכל אחד, ואנחנו נגן עליה. אתה בטח שואל ממי נגן עליה? זה לא משנה, אנחנו נגן עליה. אתה בטוח? אתה בטוח? כן. כאילו, אנשים יכולים לעבור ולעשות את זה. היי, היי, למה? לא, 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 זו המסעדה שלי. אתה אמרת משהו לגבי זה שאתה לא צריך הגנה. אתה... אני אומר שהמסעדה שלך מאוד פגיעה. אני לא צריך הגנה ממי שתוקף, איך סוחרים מי שתוקף בתור הגנה? טוב, אז אין בעיה. היי, לא, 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 זה מאוד לא הגון מה שאתה עושה פה, אתה משחית רכוש. ולא, זה לא בסדר. זה מה שקורה כשאתה לא מביא לי את התשלום שלי כדי שנגן לך על המסעדה. אבל אני לא... ההגנה היחידה היא מכם! אני לא חושב שאתה מבין מה הולך פה. לא! היי, היי, היי! או שהמסעדה שלך הולכת להישרף כליל. כליל? כליל זה הכל. אבל... אתה יודע מה? אני נחמד. אני אתן לך יום להשיג את הדיימונד, אם לא כל המסעדה שלך הלכה. אבל... לא, אתה אמור להגיע 24 שעות, זה יותר מהיום. 24 שעות. מה הפואנטה של המאפיה הזאת, אם יורשה לי לשאול? אנחנו מגינים על בעלי עסקים, תמורת סכום סמלי מאוד קטן. אני לא חושב שזה מה שקורה פה. היי, היי! תסכים לזה, פשוט תסכים לזה. שמעת את הגברת. 24 שעות? כן. כבר 23, ו... הזמן מתחיל לרדת יותר ויותר מהר, אז... אוקיי, אני מניח, אני... אה! היי! היי! זה קצת... הזדרז. אוקיי, אני אזדרז. יופי. אשמח אם תצאו מפה עכשיו, אני... בואי. זה המטבח שלי. עוד דבר אחד שאני רוצה לעשות, לדעתי. אוקיי, אז... פשוט העלימו לי שולחנות, והעלימו לי כיסאות. זה לא בסדר. נה? מה את עושה? כלום. אין לי כלום. ספרן! מה דיברת? כלום. על כלום. מה דיברתם? על כלום. אני מאוד מבולבל על מה שקורה פה. אני מאוד מבולבל על מה שקורה פה. מה זה המאפיה הזאת? אבל... מה קורה פה? אני צריך עוד עצים, אין לי עצים. אלא אם כן זכרתי ל... כן, אוקיי, זכרתי להביא למזלי. מסתבר שיש מאפיה בשם הספרייה. אוקיי, אני רואה שהם מאוד עצבניים. זה לא הכי נחמד מצידם לעשות את זה. אני לא בטוח אם נויה רוצה לעזור לי או לא, כי היא כן הביאה לי דיימונדס, והיא כן חלק מהמאפיה הזאת, אבל זה לא נראה שהיא רוצה לעשות לי רע. בסך הכל אנחנו באמת חברים די טובים פה. אין לי מושג מה הקטע של כל זה. אני חושב שאני אלך לשאול אותה עכשיו, כאילו, בדיוק גם סיימתי לשקם פה את כל המקום, לפני שהם כמעט שרפו את כולו. אז כן, נראה לי שהדבר האידיאלי לעשות זה פשוט ללכת ולשאול אותה מה כל העניין של זה. אוקיי, אז בואו נלך לראות, כן, הנה נויה פה. נויה, את... לא נראה לי צריכה לדבר איתה. או, עכשיו... אז עכשיו אין את החליפה. רגע, אני רוצה להבין משהו ומה קורה פה. מה כל הקטע הזה של המאפיה? של הספרייה? מה זה אומר? אני לא יודעת. מה? אסור לי לדבר על זה. אבל... הבאתי את הדיימונדס. אני... כדי שלא תוכל... כדי שלא יהיה... שיהיה לך מספיק זמן גם להביא את זה לנו. אני אחזיר לך את זה אחר כך. כי לא נעים לי. ו... אבל... כן, קצת הסתכלתי בזה, וקאי גילה על זה שדיברנו כשרם לקח את האבוקדו של נם. אז מה אמור לקרות עכשיו שהם גילו את זה? או, אני מבין. אוקיי, אני לא אוהב את הרעיון הזה של המאפיה.
הספרייה שלכם, אבל אני מניח שתודה. כאילו, זה לא מועיל לי, אבל זה לא עוזר לי, כי אני כן עכשיו, אני מניח שיש לי הגנה על המסעדה. פשוט, אל תדבר, אסור שם מזה שדיברנו, ושהבאתי לך את זה. אני לא אכלם... הוא בוהה בי. אוי, לא. הוא עם חרב, הוא עם חרב אני. לא. אני חושב שהוא קורא לרם. אתה בטוח שאתה רוצה ככה להרביץ לי? לא. כאילו, תראי. יש לו 24 שעות, לא, 23 שעות כבר. אפלי מהעיניים. לא אפלי מהעיניים. אני לא מבין מה קורה עכשיו. אתה אפלי מהעיניים. אני אף לך מה... אבל... יש לך 23 שעות פשוט להביא לנו דיימונדס. אלא אם כי יש לך עכשיו את הדיימונדס, אתה יודע, זה כאילו. אני מאוד צריך את זה עכשיו. אני יכול להביא אותם עכשיו. תודה. ביי. כזה פשוט. ביי. כן, עכשיו יש לך רק לעוד שתי אנשים. אני, אוקיי, בסדר. אני לא מבין עדיין מה קורה. נראה, נכנסתי למאפיה, אני לא בטוחה בזה. אני לא חושב שזה היה צעד נכון, אבל בינתיים אני מניח שתקחי את השניים האלה, ופשוט יהיה לי עכשיו להחזיר רק לרם. פשוט תיזהר משניהם, אוקיי? אני אזהר מהם. כאילו, אני מכירה אותך, וגם דיברנו כמה פעמים, אני לא רוצה שתיפגע. אז אני מניח שכל מה שנשאר לי כרגע זה פשוט להביא לו את זה, ומפה זה יהיה בסדר. ואז יהיה לי גם הגנה על המסעדה, אז זה עוד יותר טוב. ואני באמת שכחתי להחזיר את השלט, אני צריך שהמסעדה תהיה המסעדה של אמרי, ולא המסעדה של אילון, או אילן, או מי שזה לא היה. אוקיי. אני מקווה שקאי לא יעשה לנו בעיות. אני גם מקווה. הוא מסתכל עלינו, הוא כבר... אני לא חושב שזה יהיה בעיה. אני חושב שכדאי שנתפצל עכשיו. כן, כדאי שאף אחד לא יראה. ביי. טוב, אז אני מניח שנשאר כרגע רק להביא לרם את הדיימונדס, וזה הכל. אז עכשיו נלך לפה, ובואו נשים לו את התיבה, נשים פה את הדיימונדס, ונרשום שלט. איזה יופי! אני לא יודע מה אני אמור לעשות עכשיו, אבל נראה לי שזה הכל, כן. אני לא מאמין, סוף סוף לחזור הביתה. כאילו, הביתה? היית קוראת לזה הביתה? הייתי קוראת לזה הביתה, זה מספיק קרוב. בוא נמצא את כולם. רגע, אבל כולם, איפה הם? אני מניחה שנגלה ביח. בוא נלך. די, כבר נמאס, כמה אנחנו צריכים ללכת? אז האמת שבדיוק הגענו, חברים. מה זאת אומרת בדיוק הגענו? אין לכם מה לשאול שאלות, לכן אני תנסות להציל לכם את החיים, קדימה! רגע, אתה לא בא איתנו? לא, אני זקן, העצמות שלי חלשות. חללית כזאת, אני שובר שם בפנים. אוקיי, אני מניח. אלון, יש לנו כאן אורחים קצת לא צפויים, אבל בוא אחריי, זה לא כזה נוראי. בוא מהיר רק אל תדבר איתם, בוא. שלום לכם. אמרתי לך לא לדבר איתם. אילי, נראה לי שאלה אנשים שאבירם שלח שכאילו רוצה שנהרוג, מה אתה חושב? נראה כאילו הם רוצים שנהרוג אותם, תשמע, יש להם פרצופים של מוות. אז אלון, החללית שלך הזאת ששם הייתה מאפנה מדי, אז הכנתי את זאתי, ויש לך ממש כאן את הכפתור הזה, אתה רואה אותו? בגלל שאני כבר יודע מה הוא עושה, כן. אתה בעצם הולך לעשות אבירם וואקבר. אבירם וואקבר. אני אין מה הם מדברים. אני כמעט בטוחה שהם מדברים על פודינג וניל. אוקיי, רק לבטיחות שלכם, אני אוסיף את זה כאן, וכן, זהו, אתם מוכנים לטיסה? לא אכפת לי, תכף טסים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. אני מרגישה שמשהו לא טוב, אני אקפוץ. אילי? אלון? אבירם וואקבר! רגע, אז אנחנו פשוט הולכים להמריא בלי רפאל וזוהי לבד? אני הכנתי כיסאות בשבילם, אני לא יודע אם הם יגיעו. אני אומר שהם לא יגיעו ויהיה בסדר, חבר'ה, אין מה לדאוג, הם לא יגיעו, היה לנו מסיבה ממש נחמדה, לוויה, השכלה ממש נחמדה לכבודם, והיה הרבה אורחים, והיה עוגה, והכל היה בסדר, ואנחנו לא צריכים את זה פה. טוב, זה לא משנה אם הם איתנו. או לא איתנו, אנחנו עדיין צריכים להמשיך במסע, ותחשבו על זה, זה מה שהם היו רוצים. אז קדימה, בוא נמשיך. תזכירו לי עוד פעם על מי מדברים, מי אלה? טוב, נועם, הגיע הזמן שנתיס את החללית. עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע,
3. הנה, רעש הזה מגיע משם נראה לי. נראה לי שהשלט הזה די מסגיר שיש פה אנשים, ואני כמעט בטוח שעם השלט הזה זה אנשים שלנו. 2. טוב, אנחנו חייבים לגלות מה יש שם, אנחנו צריכים לצאת כולם, בוא עכשיו. אוקיי. רגע, אבל אם יש סיכוי שהחברים שלנו שם, אנחנו חייבים להם. חכו לנו, אנחנו פה. חכו, אנחנו רצים. יש מקום? כאן, אוקיי. היי. מי אתם? רגע, איפה היית לפעמים? האמת שהיינו בעבר, היינו תקועים קצת יותר ממה שאתם הייתם, אבל עכשיו אנחנו פה, זה מה שמשנה. כן, אוקיי. אומי גאד! סורי! רפא! אה, חזור! שלום! רפל? זוהי, מה אתם עושים פה? טוב, אני מניח שנתחיל את השיגור מחדש. שיגור!